הייתי בבית גדול, יש מעליי 7 בנים, ומתחתיי עוד אחות אחת. אני נולדתי לבית שאנחנו 8 בנים. אני בא ממשפחה של 11 ילדים. אנחנו נוסעים בטרנזיט ואחד באוטובוס, כאילו זה... אני זוכר את השמות של האחים שלי, אבל רק לפי הסדר. אוי, הגזמת, אבל את של האחיינים שלי לא. יוכבד, חווה, תרצה, ברכה, משה צבי, יואל, ישראל, חמי, אורי. קל, חזקי, אברמי, אריה, מנדי, מוטי, שיילה, ינקי, אני ואחותי ציפי. פספסת מישהו? מה עם מרים? אמרת מרים? רגע, פספסתי את מרים. סליחה. אז תמיד היה לי ברור, באופן נורמלי, ברור, כאילו בית, משפחה, זה 7, 8, 9 ילדים, כאילו ככה בית נראה. ואז אתה מתחתן, ויש לך ילד אחד, ואתה אומר, וואלה, אתה מתחיל להעריך את ההורים שלך שהם גידלו 9 ילדים, זה סיפור אחר לגמרי. יש לי 2, בסך הכל. יש לי רק 4 ילדים, לי זה נראה סבבה. לי יש 5 ילדים. יש לנו ברוך השם 5 ילדים. בדורות שעברו, לרוב הנשים לא היו עובדות. ואישה, ברגע שהיא גם עובדת, ואחרי זה לחזור לבית, אז הכוחות יורדים. עם הרבנים שאני מתייעץ, יש מקומות וזמנים שאומרים להורים, עצרו. זה לא בשבילכם עכשיו. אני באמת רוצה עוד ילדים כי אני רואה בזה דבר יפה, אני רואה בזה דבר מושלם, שהשולחן שבת שלי גדול ושמח. זה כן, זה אני מסכים איתה. השאלה זה הכל תלוי ביכולת הנפשית. יש לך עניינים של לתת יחס לילדים, לגדל אותם. זה שונה. מה עם הנפש שלי, כאילו? עם כל הכבוד לזה שאני חרדית, ועם כל הכבוד לזה שאני אוהבת את המשפחות הגדולות ואת השולחנות המלאים, אני כאדם לא בנויה לזה מבחינה נפשית לגדל הרבה ילדים. כל ילד שמביאים צריכים, יש לזה אחריות. ואני באופן אישי, אני אומר לך, אני לא מביא ילד בלי מחשבה. יש אצלי פער של 7 שנים בין הגדולה שלי לקטן שלי. הייתה שם חוסר מסוגלות רגשית, בשלב מסוים להביא עוד ילד. אני מכיר הרבה מאוד משפחות שהביאו הרבה ילדים, ויש ילדים, יש הורים, אבל איך אומרים, זה רק בטייטל. שאלה הבאה.